טוב, אז שלום לכולם, כל מי שהצטרף, אני מאמין שעוד יצטרפו. בהמשך, יש לנו היום שיעור מאוד מאוד חשוב, על תיאור פנימי מכעס וטינה, נדבר על החשיבות של זה, ועל הדרך הראשית, הדרך הראשונה שצריך לעשות בדרך לשם, וכמובן השיעור הזה, ומה שנלמד, הוא ייגע בעוד נושאים בכלל בחיים. אז אנחנו נתחיל בסיפור, הסיפור על הלבנה שחזרה. סופר על אדם אחד כעסן במיוחד, שהוא כל כך שנא אנשים וכעס, שהוא החליט שכל אדם שמעצבן אותו, הוא זורק עליו לבנה. משהו קצת פרימיטיבי, אבל היה נראה לו יעיל במיוחד. אז הוא רגל לעצמו איזה לבנה טובה, ואדם הראשון שהציק לו, הצבן אותו, הוא זרק עליו את הלבנה, הבעיה שהלבנה התגלגלה, התלכלכה, ואם היה ככה איזה מורד, אז הייתה מתגלגלת במורד, הוא היה צריך אחר כך לקטט רגליו אחריה, ולהרים אותה ולנקות אותה. אז הוא התחיל לחשוב על פתרונות. אז הפתרון הראשון שלו היה לקחת חוט חבל, החבל על ארוך, הבעיה שכל פעם שהלבנה עפה, היא התגלגלה סביב החבל, זה הסתבך, והוא אמר בוא ניקח חבל קצר, אז הוא לוקח חבל קצר, אבל זה משך לו, דחף לו את היד, לפעמים לא הגיע לאדם האחר, חשב לעצמו מה הוא עוד יכול לעשות, אז הוא חשב על פתרון של לקחת קפיץ, הוא יעיף את הלבנה, היא תחזור אליו, בלי התגלגל, בלי להסתבך. אז פעם אחת הוא זרק לפני הזמן, זה לא פגע, זה חזר אליו ופגע בו. פעם שנייה הוא פספס במרחק, זה עוד פעם פגע בו. לימים לא היה ברור אם הוא פגע אי פעם במישהו, אבל דבר אחד היה ברור, שכל פעם שהוא זרק, הוא נפצע מהלבנה. אז הסיפור הזה זה משל, והנמשל הוא הכעס והטינה, שהם בעצם פוגעים בנו יותר משהם פוגעים בכל אדם אחר. יש ציטוט יפה של נלסון מנדלה שאומר, טינה היא כמו לשתות רעל ולצפות שהאויב שלך ימות. כן, אנחנו כאילו ממלאים את עצמנו ברגשות מאוד מאוד קשים, והאם זה מזיז לאדם האחר? לא כל כך, לפעמים הוא אפילו לא יודע שאנחנו כועסים עליו, כן? אז אנחנו אוכלים את עצמנו בפנים, והוא לא יודע. יש פתגם אחר שאומר על אותו משקל, לכעוס פירושו להעניש את עצמך על טיפשותם של אחרים. ולמה חשוב שנבין את זה ונתחיל בסיפור הזה? אני מתחיל בזה בגלל שלפני שנתחיל, מאוד חשוב להבין שאנחנו רוצים להסיר את הכעס, אנחנו עושים את זה קודם כל, כן, ראשית כל, בשביל עצמנו. אנחנו עושים טובה לעצמנו. כי היה ניתן לחשוב שאנחנו עושים טובה לאחר, ואז היינו שואלים את עצמנו, לא מספיק, הוא מתנהג ככה, גם נעשה לו את הטובה הגדולה הזאת שנסלח לו, כן? אז אנחנו צריכים להבין שקודם כל אנחנו עושים טובה גדולה לעצמנו. הכעס פוגע בנו, סיפרנו את הסיפור על הלבנה, אבל כבר כתוב במקורותינו, שהכעס פוגע ממש בגוף שלנו. כן, בקהלת כתוב, אסר כעס מלבך, ועבר רעה מבשרך. משמע שיש משהו בכעס שפוגע בבשר. זה נכתב בקהלת לפני המון המון שנים, ובעשרות שנים האחרונות, זה גם הוכח, והעליתי ציטוט בקבוצה, של הזוג סימונטון, ואנחנו נעלה עוד זה גם כאן. הזוג סימונטון קארל, הוא היה רופא, והתמחה במחלת הסרטן, ואשתו סטפני פסיכולוגית,
קרה איזה מקרה שהגיע אליו לקליניקה, שמישהו ככה ריפא את עצמו דרך דמיון, נראה לו מוזר, הוא שאל את אשתו על זה, היא אמרה לו כן, את הפסיכולוגית, אמרה לו כן, יש משהו על זה. בקיצור, הם התחילו מאותו רגע להכניס גם, להבין גם את החשיבות של הטיפול הרוחני, ולא רק תרופות וניתוחים, והם התחילו לעשות עבודה עם הראשונים במערב, שיכניסו ככה יותר את העבודה הנפשית סביב מחלות גוף נפש. הם פחות מוכרים, הספר שלהם גם פחות מוכר, אבל יש להם תלמיד שהוא יותר מוכר, קוראים לו דוקטור ברני סגל, יהודי, כתב את הספר אהבה רפואה בניסים, ספר מאוד מוכר ומבוקש, גם הוא ספר יותר מומלץ, יותר קרי, וגם הוא הלך בדרכם, והם כותבים את הדברים הבאים. אני אצרף את המצגת. רואים את המצגת? יעקב? יופי, שריך. אז הם כותבים שההתפרקות מתינה משחררת את גופך מלחץ. תבחין בתחושה חדשה של חירות ושליטה, שתיווכח ששדלת להיות קורבן להרגשותיך. הישגים אלו יגבירו את היכולת של גופך לחסל את הסרטן, ויביאו שיפור דרמטי באיכות חייך. בעצם במהלך עבודתם הם ראו שבשביל לרפא אנשים ממחלות, במיוחד מחלת הסרטן, צריך גם לעשות תהליך בדמיון, תהליך רגשי, ולכן גם ב-NLP אנחנו עובדים גם עם גוף נפש. וכאן הם מדברים על אחד הרגשות הקשים ביותר לגוף, וזה הכעס, השנאה, הטינה. הם רגשות שממש פוגעים בגוף, ואתם יודעים שאנחנו אומרים, הכעס אוכל אותו, כנראה זה לא בכדי, זה לא מילים ריקות. כנראה יש משהו באמת בכעס שאוכל את האדם מבפנים. ואם אדם ישחרר את זה, הוא ישתחרר, וכמו שאומרים כאן, ההישגים האלו יגבירו את היכולת של גופך לחסל את הסרטן, ויביאו שיפור דרמטי באיכות חייך, בעצם רוצים להגיד כאן, שזה גם פוגע במערכת החיסונית, ושאנחנו משתחררים מרגשות קשים, המערכת החיסונית חזקת. וזה ממש ממש, יש לנו כבר מקור לזה כפי שראינו, אסר כעס מלבך, ועבר רעה מבשרך. אז זה רק לחזק את ההבנה כמה חשוב שנשתחרר מהכעס בשביל עצמנו, שנדע לשחרר כעס, טינה ושנאה. ואולי עוד מקור אחד על החשיבות, זה מקור ברמב״ם. הרמב״ם כותב שהכעס מידה רעה יד מאוד, וראוי לאדם שיתרחק ממנה עד קצה האחרון, וילמד את עצמו, שלא לכעוס אפילו על דבר שראוי לכעוס עליו. כן, אז זה ממש ממש חשוב שנדע להתמודד עם הכעס, לא לתת לו לרבוץ בתוכנו, לדעת לשחרר אותו. אז מה סוד הקסם? כן, יש הרבה טכניקות והרבה דברים שאפשר לעשות נקודתיות על סיפור כזה, על סיפור אחר, על יחסים כאלו, על יחסים כאלו. אנחנו יכולים לדבר על משהו שהוא כללי, הוא מאוד קשור לכל דבר, לא רק ליחסים בין אישיים, אבל גם הוא המפתח להשתחרר מרגשות קשים, שאם לא מבינים את זה, ממש אפשר לסבול מכעס ומתינה ומסינה ולא לצאת מזה. והייתי אומר שאם לא נבין את מה שאנחנו נגיד כאן היום, אנחנו צריכים לשים לב שכעס, סינה או תינה, הם פשוט כדור שלג. זאת אומרת, אם אני כועס על מישהו, אני אחר כך כועס על זה שהוא הביא אותי למצב הזה שאני כועס. כן, אני כועס עליו, אני אחר כך כועס על הכעס, ואחר כך אני מתבייש, כאילו,
תלוי באדם כמובן, יש אנשים שלמדו שכעס זה דבר לא טוב, הם יכולים אפילו להעביר על זה שיעורים, ופתאום הם מוצאים את עצמם מלאים ברגשות כאלו, ואז הם מתביישים מזה, ואז יש תסכול, ויכול להיות שזה חוזר על עצמו, ואדם לא מצליח לצאת מהמעגל, אז מגיע עצבות, כן? ואתם יכולים להבין שהמעגל הזה יכול לחזור על עצמו, וזה רק יגדיל את הקנאה ואת השנאה ואת הכעס. למה? כי אנחנו אומרים, לא מספיק שהוא עשה את מה שהוא עשה, בגללו עכשיו אני מרגיש את כל הרגשות הקשים האלו. כן, אז אנחנו מבינים כמה זה יכול להתפתח, וכמה חשוב שאנחנו נשים, נבחין בזה, נשים לב לזה מה קורה, ולא נמשיך עם האנרגיה הזאת, אלא נשחרר אותה. מה שאנחנו רוצים היום להבין, מה שזה יעזור לנו לו גם, זה יעזור לנו בלשחרר מתחים. לא בהכרח שנאהב עכשיו את האדם הזה, או נעריץ אותו, או נעריך אותו. שזה צריך עוד להעמיק. אנחנו רוצים לשחרר מתח. כלומר, שאנחנו נפגוש אותו, לא נרגיש את המתח הזה באוויר. לא נפחד מהקרבה הפיזית, וגם לא נתחרבש בכל הרגשות האלו, וגם לא נעשה שיחות עם עצמנו. כן? לא נמצא את עצמנו מנהלים שיחה על מה שהיה. כן? אנחנו רוצים איכשהו לשחרר את זה, לראות את זה כדבר קטן, דבר לא משמעותי. אנחנו עדיין יכולים לא להעריך את האדם הזה, אבל אנחנו נרגיש הרבה הרבה יותר משוחררים. אני חושב שכמו שהסימונטונים כאן אומרים, תבחין בתחושה חדשה של חירות ושליטה. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות היום. להרגיש סביב הנושא הזה תחושה חדשה של חירות ושליטה. אז אנחנו נכנסים לעניינים, אז מה סוד הקסם, מה המפתח? אז המפתח והדרך למחילה או לשחרור הכעס והטינה, הוא לקחת אחריות, וזה חידוש גדול מאוד. מה שקורה לרוב, אנחנו מרגישים קורבנות של המצב, תחושה של קורבנות, היא תחושה מאוד מאוד לא נעימה, אבל איפשהו אנחנו מכניסים את עצמנו לאיזושהי תחושה כזאת של קורבנות, העליבו אותנו, התנהגו לנו ככה וככה, ואנחנו תולים את יעבנו בהם, בבקשת סליחה שלהם, בשינוי שלהם, כל זה, כל עוד אנחנו תולים את עצמנו במישהו אחר, וחושבים שהאושר שלנו תלוי בו, ששינוי המצב הרגשי שלנו תלוי בו, אנחנו נכנסים לקורבנות, וקורבנות זה משהו שבני אדם אוהבים. כן, אנחנו, נוח לנו לפעמים במקום הזה, הקורבן, המקום שלא לוקח אחריות. אתם יודעים, הרבה אנשים נסים להתאפס בלענות אחרים, ברבנים מסוימים, העיקר שהם לא יקרו אחריות על החיים שלהם. לפעמים מגיעים למצבי אפילו מצוקה, אם אנשים לא, אם אנשים לא ישרים, כל מיני כתות למיניהם, וכו וכו. העיקר לא לקחת אחריות. ועד אנחנו בעצם נתונים לחסדים של אנשים אחרים. אני אגיד כאן במאמר מוסגר, שתחושת הקורבנות היא גם גורם מאוד מאוד משמעותי בכל הקשור למחלות, שהיא בעצם אחד הגורמים שהכי פוגעים במערכת החיסונית. תלוי כמה אדם, כן, כמה הוא נופל לתחושה הזאת, אבל מחקרים שעשו על עכברים, קבוצות של עכברים, ראו שקורבנות, כן, מסכנות כזאת, רחמים עצמיים, זה הכי הכי מחיש למערכת החיסונית. מה עשו? הזריקו לעכברים תאים סרטניים, כמות זהירה, חילקו אותם לשלוש קבוצות, קבוצה אחת נתנו להם את החיים הטובים, כן, שחררו אותם לשחק, לאכול, הכל בסדר. קבוצה שנייה נתנו להם מכות חשמל ולא היה להם דרך לברוח מזה. קבוצה שלישית נתנו להם מכות חשמל והיה להם דרך לברוח. וחלו ככה להתחמק מזה. רצו לבדוק מה קורה עם התאים הסרטניים שהזריקו לכל אחת מהקבוצות. אתם מבינים כבר שכנראה מהפתיחה שלי, שהקבוצה שהייתה קורבן היא המצב הכי חמור. נכון? מה לדעתכם הקבוצה שהייתה במצב הכי טוב?
שהתאים הסרטנים פחות התפתחו אצלה. אתם יכולים לכתוב כאן בצ'אט או לפתוח רמקול. אלה שיכולו לברוח. למה לא אלו שחיו חיים טובים? משחקים, אוכל. מי זאת הילד? כן. זיהוי. דבר שלא צודקת. דבר שני... אולי בגלל אבל היה להם בחירה חופשית, הם יכלו לברוח. ואלה שהיו להם חיים טובים, לא היה להם בחירה חופשית. אני חושבת שנקודת האחריות היא כאן, היא הנקודה כמו שאמרת. יפה, האמת היא, זה לא חשבתי, אבל זה כאילו עומד על אותו עניין. יכול להיות שמשהו ביצר החיים שלהם מתחזק. היצר החיים, כלומר, לשרוד. מי שחיו ככה בשלווה, הם גם לא פיתחו כאילו איזשהו חוזק, איזשהו מלחמה, לשרוד, להצליח. אבל זה באמת הקבוצה שהיו קורבנות שלא יוכלו לברוח, ממש קורבנות, הם פיתחו מהר מאוד, באחוזים מאוד מאוד גבוהים, 90 ומשהו אחוז, אחר כך הקבוצה שנחו כביכול, והקבוצה שהמצב שלה הכי טוב, זה הקבוצה שאחלה לברוח. בעצם משהו אצלם מאוד התחזק, המלחמה, מלחמת החיים הזאת, ואני חושב שזה כמו שאלת אומרת, הם לקחו איזושהי אחריות על החיים שלהם, הם התעוררו. אז אנחנו לא רוצים להיכנס לתחושה. זה לא צער בעל החיים לעשות את הניסוי הזה? אני לא בקיא בניסויים, זה מה שעשו, לא יודע אם זה מותר היום, זה היה ניסוי מפעם, אבל עושים ניסויים על עכברים, זה ידוע בשביל... בשביל לעזור לבני אדם. אז אנחנו רוצים לקחת אחריות, ואני גם חשבתי על זה היום, שאנחנו אוהבים הרבה פעמים להסתתר סביב תירוצים. זה מפחיד גם שלוקחים לנו את התירוצים, כי עד אנחנו כאילו נעמוד קצת ערומים מול זה, אנחנו נדבר על זה היום. אבל סתם אני אביא לכם דוגמה שככה עלתה בדעתי. נגיד, זמרים פעם יכלו להגיד, אנחנו זמרים דתיים, לכן השירים שלנו לא מגיעים למיינסטרים, לא מגיעים לרדיו, הדיסקים לא נמכרים, כי חילונים לא שומעים שירים של דתי. אבל אז באו אנשים כמו שולי רן, חנן בן ארי, איש הריבו, והראו שזה לא קשור, נכון? כאילו, הם הורידו את התירוץ הזה. עכשיו, יכול להגיד גם אדם, לא יודע, לא מקשיבים לי, כי אני אדם דתי. אבל אני אומר, לרבי מלובביץ' כן הקשיבו, כל ראשי הממשלה ואנשי הביטחון, שהיו הולכים אליו וממש שותים בצמאי דבריו. אתם מבינים? כלומר, יש לנו הרבה הרבה תירוצים שאנחנו אוהבים להסתתר אחריהם, כי אז זה שומר עלינו. אבל באמת, אם אנחנו נדבר על זה היום, אנחנו רוצים להשתחרר גם, אנחנו נראה שזה לא קצה הקטה, ואנחנו רוצים לא להיבהל מזה, אבל אנחנו, זה רק מראה כמה אנחנו לפעמים אוהבים להיות קורבנות, להישאר כפי שאנחנו, ולצפות שדברים אחרים, ולהשים דברים אחרים, ולא לקחת אחריות. זה רק להעמיק בעניין הזה. ובאמת, אחד הדברים שבאנו... הדברים שבאנו אליהם כאן לעולם, זה לקחת אחריות, ומי שקנה את הספר משב רוח, יש לו אותו בבית, זה גם המאמר הראשון בספר, אז תוכלו גם לקרוא ולהעמיק שם, שבאנו את דברי רמח"ל והרב קוק, וחלק מהדברים גם נביא פה. אז אנחנו רוצים לקחת אחריות, ואנחנו רוצים לקחת אחריות גם על הקשרים הבין אישיים. ולהבין שקודם כל, משפט יפה שאמר בנג'מין די ישראלי, היה ראש ממשלת בריטניה, יהודי, הוא אמר, האדם איננו יציר הנסיבות, הנסיבות הן יציר האדם. וזאת אומרת שאולי גם בקשרים בין אישיים, אם הגענו למצב לא נעים, זה אומר שיש בנו משהו שמביא את זה והוא צריך תיקון. בשביל להעמיק בזה, נתחיל בסיפור, סיפור נוסף. והסיפור מספר על אדם אחד שלא היה לו טוב באזור מגורים שלו, והוא החליט לקחת את הדברים שלו ולעבור לעיר אחרת. אז הוא הולך בדרך, וכשהוא הולך בדרך הוא פוגש מישהו מהעיר אליה הוא הולך. אז הוא קצת מדבר איתו, הוא אומר לו, שמע, אני עזבתי את המקום שלי, אני בא לגור איפה שאתה גר, אולי תספר לי קצת איך יהיה לי שם. אז אותו איש, אנחנו נקרא לו כאן חכם,
אומר לו, איך היה לך במקום ממנו אתה בא? הוא אומר, לא, לא היה לי טוב, לא הסתדרתי עם האנשים, רבתי עם הרבה אנשים, וממש ממש לא הסתדרתי. הוא אמר לו, שמע, נראה לי שגם בעיר החדשה אתה לא תסתדר. ממשיך האיש ללכת, ממשיך החכם ללכת, ואז האיש החכם פוגש עוד מישהו, שגם הוא שם את פעמיו לעבור לעיר אחרת, לעיר בה החכם גם, וגם הוא עוצר את החכם, מדבר איתו ומבין שהוא מאותה עיר ושואל אותו, שמע, אני עוזב עכשיו את העיר שלי בדיוק, אני בדרך לעיר הזאתי, בתור אחד שגר שם, אולי אתה תאמר לי, מה לדעתך, איך הולך להיות לי שם? שואל אותו חכם, איך היה לך בעיר ממנה אתה מגיע? אמר לי, מצוין, היה לי טוב, אני עוזב מסיבות אחרות. אמר, שמע, נראה לי שגם בעיר הזאתי יהיה לך טוב. הסיפור הזה בא להמחיש שאם יש בנו משהו, זה פוגש אותנו בכמה מקומות. ואם יש משהו במערכת יחסים עם מישהו אחד, ואנחנו אומרים שיש משהו בנו, אגב, אנחנו לא אומרים שאין משהו בו, אם אתה מדבר על זה, אנחנו אומרים שיש משהו בנו שאיכשהו הביא אותנו למצב הזה, אם אנחנו נבחין בזה, אנחנו נראה שהמשהו הזה נמצא בעוד ועוד דברים בחיים שלנו. זה לא נמצא רק כאן. בעצם יש משהו בנו שצריך תיקון, התפתחות. כך לדוגמה, אדם שהוא מתנשא והוא לא שם לב לזה, אז יהיה לו בעיות בקשרים בין אישיים, והכל ילך על, בגלל, הכל יקרה בגלל ההתנסות שלו, בסדר? הוא אדם שהוא, לא יודע, רך רוחי מדי, שהוא רק סומך על אחרים, שהוא לא מרים את עצמו, גם הוא יתקל, הוא לא יתקל פעם אחת, הוא יתקל כמה פעמים, אבל כל פעם זה יהיה אותה גברת בשינוי הדרת. צריך קצת להבחין ולראות שיש קשר בין כל הדברים. אדם שלא מעריך את עצמו, לא יעריך אותו גם פה וגם פה וגם שם. אולי זה עוד פעם יהיה בצורות שונות, אבל זה יישב על אותו דבר. אז מה שאנחנו רוצים בעצם לומר כאן, זה שאנחנו רוצים לקחת אחריות ולהגיד שאם זה קרה לנו, במקום לצפות ולחכות שהאדם האחר ישתנה, יבקש סליחה, להאשים אותו, להמשיך לחשוב כמה הוא רע ולעשות בראש שלנו, להריץ שיחות ומחשבות עליו, אנחנו רוצים להגיד שיש בנו משהו שאם נתקן אותו, אם נתקדם, אם נתעלה, זה מה שקרה לנו לא יקרה שוב. זה לקחת אחריות. בעצם אנחנו לא אומרים שהאדם השני חף מפשע, אגב, יכול להיות שהוא לא חף מפשע בכלל, אבל זה לא מעניין אותנו. כלומר, אנחנו אותו לא נוכל לתקן, נכון? אם נתן לזה שהוא ישתנה, לא יישאר לנו אלא לעמוד מהצד בציפייה, כמו קורבן שמחכה שמשהו מבחוץ ישתנה. כשאנחנו לוקחים אחריות, אנחנו אומרים, אם אנחנו משתנה, יש משהו בנו שצריך תיקון, צריך שינוי, ואם נעשה את ה... והמקרה הזה, אולי הוא מסמן ומסמל לנו איפה אנחנו צריכים את התיקון. אבל חשוב לי לומר, המילה תיקון אולי קצת נשמעת מילה גסה, כאילו משהו לא בסדר איתנו. אז חשוב להבין שחס וחלילה, אנחנו לא באים כאילו להגיד שמשהו שאנחנו אנשים גרועים, אלא באנו לעולם בשביל לעשות את ההתפתחות האישית הזאת, את ההתקדמות. וכל מכשול וכל אתגר שיש לנו בחיים, הוא לא בא במטרה לחסום אותנו, כפי שאומר הרב קוק, הוא בא במטרה לרומם אותנו. ואם יש משהו ביחסים הבין אישיים שלא מצליח, שתקוע, כדאי שמקום לצפות שמשהו בחוץ יקרה, אצל אנשים אחרים, כדאי להסתכל פנימה ולשאול במה אני צריך להשתנות, להתפתח לטובה, שהמציאות הזאת תשתנה. זה בעצם סוד הקסם. כשאנחנו נהיה במקום הזה, אנחנו נצא מתחושת הקורבנות, מהכעס, מהטינה, אנחנו עוד פעם, אולי אנחנו לא נעריך עדיין את האדם הזה, אבל אנחנו משתחרר ונתקדם ונשנה את עצמנו לטובה, ולא נצפה שאנשים אחרים ישתנו. זה מאוד מאוד חשוב, ויש מקור גם שאפשר לקשר אותו לעניינים האלו, זה
עץ חיים, פסקאות וממורות מרבי חיים מוולוז'ין, התלמיד הגדול של הגר"א, והוא אומר, אמר רבנו רבי חיים מוולוז'ין, דבר בדוק ומנוסה. אם יהיה לאיש שונאים, מה יעשה, כן? אם יפעל אצל עצמו שהם צדיקים בזה, כלומר, אני משחרר אותם עכשיו מאחריות, אני מסתכל פנימה, הם בעצם הגיבו אליי, אני כנראה איכשהו איימתי עליהם, או לא יודע מה, הם הגיבו אליי, אני כאילו קח את האחריות, אני כאילו, הם רק מגיבים מבחינתי, אם אני אשתנה, הם הגיבו אחרת, אז אם האדם יעשה את זה, תכף כשידרוש זכותם ויפעל אצל עצמו שהדין עמהם, מיד יתהפכו לאוהבים. וזה פירש הבן שלו את הפסוק, עד שוב אף אחיך ממך, פירוש ישוב מלבך שהוא חטא כנגדך, ואז ושכח את אשר עשית לו. ואמר ששמע מגדול אחד שדבר זה בדוק ומנוסה. ואני אומר עוד פעם, לא שהאדם השני הוא צדיק גדול, כן? אני פשוט, במקום לצפות שהוא ישתנה ואני אצליח, כאילו הכל בסדר, הכל בסדר גמור, לא. אני לוקח את האחריות שלי, ולמרות שיכול להיות שהעניין שלי הוא קטן בסיפור, זה רק השם תורם, בסדר? זה רק השם תורם, עדיין כנראה, שאם נפגשתי עם הסיפור הזה, הקדוש ברוך הוא כאן מזמין אותי לשינוי. ובעצם אני אגיד ככה, רוב האנשים הם אקטיביים בכל הקשור לאחרים, פסיביים בכל הקשור אליהם. שימו לב לזה. כלומר, הם רוצים שמישהו אחר ישתנה, אבל לגבי עצמם הם לא מבקשים שינוי. הם נשארים בדיוק כפי שהם, אני בסדר, אני לא צריך להשתנות, וכל הזמן יש ציפייה שאנשים אחרים יתנהגו אחרת, יגיבו אחרת, ידברו אחרת אלינו. זה רוב האנשים. הם אקטיביים כלפי האחר, כן, רוצים לשלוח את האחר לטיפול, מתקשרים, אפשר לשלוח את זה לטיפול אצלך, אבל כל הקשור לעצמם, זה כבר קשה לזוז. ואני אומר, כאן צריך להחליף, לעשות בדיוק ההפך, להיות אקטיבי כלפי עצמנו, ודי פסיבי כלפי אחר. כלומר, לעשות את שלנו כמו שצריך, ואם אנחנו נשתנה, בעצם היחס אלינו ישתנה, כי זה משוואה כזאת. יש כאן שתיים, זה שתיים לטנגו, ומספיק אחד שמשתנה, אנשים אחרים מגיבים לו. כמובן, הוא יכול גם לדרוש ולבקש, זה בסדר גמור. אנחנו מדברים עכשיו על העמדה הנפשית. העמדה הנפשית זה לקחת אחריות ולשאול את עצמי במה אני צריך להשתנות על מנת לקבל יחס אחר. האם עד כאן הדברים מובנים? מצוין, כי זה לא פשוט מה שאני אומר כאן עכשיו. זהו, רציתי לומר שזה באמת ממש לא פשוט. סתם שיח עם אדם ואתה מרגיש כאילו שהוא משוחח בצורה לא נעימה, ואני שואלת את עצמי, האם מגיע לי שידברו אליי ככה? בעצם הרב יוגב אומר שבכל מקרה אני צריכה לחשוב, אם הגעתי לסיטואציה הזו, מה אני צריכה להשתנות, ובכלל, הוא לא חלק מהסיפור פה, האחר. מה שעניינו, עניינו. יפה. אני שמח שאת מעלה את זה, אבל שימי לב שיכול להיות שמה שאת צריכה להשתנות, זה להעמיד אותו במקום ולהגיד אותו לא תדבר אליי ככה. כלומר, יכול להיות שזה מגיע וקורה לך בגלל שאת מזלזלת בעצמך. נכון. לדעת להציב דבולות. אותה אישה. יכול להיות שהיא בעצם מזלזלת בעצמה, והיא מקבלת יחס מזלזל מאחרים, בהתפתחים. אם את, אני צריכה להתחיל את זה, אתה יכול, יצחק בן טוב, תשתיקו אותו, כן. יצחק, השתקנו אותך. אז דיברת מספיק בקורס. אז עכשיו, אני שומע את עצמי? אוקיי. אז הילד, שימי לב אבל, כן? זה חשוב. כלומר, אנחנו צריכים לתקן בעצמנו, אבל מה אנחנו מתקנים בעצמנו? הרבה פעמים אנשים חושבים שהשיעור שלנו הוא רק להיות יותר, לא יודע, כאילו עם ענבה, אבל לפעמים זה הולך לכיוון המוקצן של זה.
לפעמים אנחנו צריכים להעריך את עצמנו, לפעמים אנחנו צריכים כבר להפסיק, לסמוך אחרים ולקחת את הדברים בידיים, לפעמים אנחנו צריכים להיות גם רכים יותר, אם אנחנו נשים כאלו קשוחים ומתנסים, שכל מה שים את עצמנו בפרונט, אנחנו צריכים לדעת גם לא לשים את עצמנו בפרונט, כן? אז יש הרבה שיעורים שאדם עובר בחיים, בסדר? ואדם צריך לבחון בעצם בכל רגע מה הסיפור הזה מלמד אותו, מה השיעור שהוא צריך לעבור כאן. ובעצם יש כאן עניין אמוני אפילו הייתי אומר, כן? יש כאן רעיון אמוני שעומד מאחורי הדברים. שהרעיון האמוני אומר שהסיטואציה הזאת היא גם בהשגחה. כלומר, אם הקדוש ברוך הוא זימן את זה אליך, כנראה מצפה שאתה תשתנה. לא מצפה שאתה רק תתמרמר, כן? הקדוש ברוך הוא לא נותן לך משהו שרק תהיה ממורמר ולא תוכל לעשות עם זה כלום. כנראה שהוא מזמין זה אליך בשביל, כמו כל דבר בחיים שהוא קצת מאתגר וקשה, שבמבחינה אמונית אנחנו מאמינים שהכל לטובה, ודיברנו על זה בשיעור שעבר, נדבר על זה הרבה וזה חשוב, אני אגיד את זה שוב, שכל דבר שקורה איתנו בא במטרה להטיב אותנו, וזאת על מנת להטיב איתנו. כלומר, הכל לטובה זה לא שעכשיו הכל ליתותים, רק זה אומר שכל מה שנעשה קודם בא להטיב אותנו. להטיב אותנו לפעמים זה דברים לא נעימים, אבל באמת באמת המטרה שאם אנחנו נשתנה, אנחנו יהיה יותר טובים, גם יהיה אפשר להטיב עמנו. ושאנחנו גם מסתכלים על יחסים בין אישיים, אנחנו צריכים בעצם, אם אנחנו רוצים לראות את זה בעיניים אמוניות, שאני חושב שזה גם האמונה כאן, ובכלל אני חושב ככה על כל תחום, שהתפיסת עולם הנכונה האמונית והתפיסה הפסיכולוגית הנכונה, מתיישבים ביחד. כלומר, זה נותן לאדם חיים הרבה יותר בריאים, גם פסיכולוגית. מה שאני אומר שאם זה זומן לנו, כנראה שאנחנו צריכים לראות גם שהקדוש ברוך הוא נמצא גם במקום הזה. מבחינת דוד, ששימי פן גירה מקלל אותו, הוא מבין שזה מהשם, נכון? אחר כך הוא עושה איתך חשבון, כי אסור לצעוק על מלך וכל מיני חשבונות, אבל מבחינתו הוא רואה גם את השם כאן, ואנחנו בעצם גם רואים את השם בכל סיפור, וזה מחזיר אותנו עוד פעם לעניין של האחריות. כמו שאמרנו, שאדם יגיד, מתייחסים אליי ככה, מה אני אעשה? אז כמו אמרנו, כמו הזמרים שאמרו, אנחנו דתיים, מה נעשה? לא ישמעו אותנו ברדיו. אבל ראינו שיש זמרים שכן משמיעים אותם ברדיו, נכון? כל דבר תמצאו דוגמה נגדית. זה אומר שזה רק תירוצים. באמת, אם אנחנו מקבלים יחס לא ראוי, אנחנו יכולים להתחבא מאחורי תירוצים, ועוד פעם זה ליפול לתחושת קורבנות. אבל אנחנו באמת יכולים לחשוב איך אנחנו משתנים לטובה. איך מהמקום הזה אנחנו רק יוצאים יותר מחוזקים. אנשים יותר טובים ויותר מחוזקים. זה לקחת אחריות. ועד אני משחרר אותו. אני אומר, הוא מבחינתי פסיבי, הוא מבחינתי מגיב אליי. ושאני אשתנה, התגובות שלו גם ישתנו בהתאם. אז זה לגבי הרעיון הזה של האחריות, וגם הרעיון האמוני שנמצא כאן, ואולי עוד מילה. פעם שעברה, שיעור האחרון שעשינו, דיברנו על תיאור פנימי ועל ארבעת המשפטים, אם אני אוהב אותך, אני מצטער, סלח לי, אנחנו נדבר על זה גם היום, וגם ראינו איך זה קשור לתפילת 18, ואני רוצה היום להעיר עוד עניין בתפילת 18. בתפילת 18 אנחנו אומרים אתה חונן לאדם דעת, אחר כך סלח לנו, ואחר כך הברכה הבאה היא ראינה ועוננו, ואז בעצם זה ברכה של גאולה, וגאולנו גאולה שלמה למען שמך. אז אגב, איזה גאולה זאת בדיוק? הרי כל הברכות לאחר מכן זה הברכות על הארץ, על קיבוץ גלויות, על לא יודע, המקדש וכו'. אז איזה גאולה זאת? מופיע בספרים שעד רפאנו זה דברים פרטיים, זה גאולה פרטית שלי. ברפאנו זה רפואה שלי, כאילו שלי ושל עם ישראל, אבל אחר כך מברכנו אנחנו עוברים לדברים מאוד כלליים, כן? כלל ישראל, אנחנו קיבוץ גלויות ובית מקדש והשיבה שופטנו, ברכת השנים כמובן, זה דברים כלל ישראלים. עד אז זה משהו של הרבה הרבה, של כל היהודים אבל כפרטים. כלומר הגאולה הזאת שאנחנו אומרים ראינה בעוננו, זה גאולה פרטית, שאנחנו נצא מהמצוקות שלנו. לא מדובר עכשיו על קיבוץ גלויות, בסדר? שזה בהמשך. מה אנחנו רואים בעצם כאן בתפילה?
שאם השם חונן לנו דעת, ואנחנו משתנים לטובה, ואנחנו משתנים טובה וחוזרים בתשובה, כן? סלח לנו, והקדוש ברוך הוא סולח לנו, אז מגיעה גם הגאולה הפרטית שלנו. כי זה הברכה שבאה לאחר מכן. זאת אומרת, שהגאולה שלנו הפרטית לא תלויה בשום אדם אחר. אנחנו לא צריכים לחכות שמישהו אחר יעשה משהו שאנחנו נרגיש תחושה טובה, שאנחנו נגאל. זה רק בינינו לבין הבורא, או בינינו לבין עצמנו, בתיקון המידות שלנו, שזה גם בינינו לבין הבורא. אז אם סלח לנו, אם אנחנו נתקן את המקום הזה, נקה אותו, תהיה לנו גאולה, והיא לא תלויה בשום אדם אחר. האם עד כאן הדברים ברורים? שאני אדע אם אתם כן. איתי בכתב. כן, ממש יפה. מדהים. יופי, תודה. אז דורש אימון. זה דורש אימון, נכון, אבל אני גם אגיד, בוא נספר לכם סיפורים שקוראים לי הרבה, שבן זוג מתקשר ומספר על הזוגיות, ועוד פעם, הוא רוצה לשלוח את הצד השני לטיפול. בסדר? עכשיו, זה כזה ציפייה, כן? שהצד השני אולי ישתנה, ואז הזוגיות ישתנה. ומאוד צר לי גם על הצד הזה, שמחכה שהצד השני ישתנה. הוא כאילו, הוא עומד כמו קורבן, הוא אומר, בוא נראה מה יהיה איתו, והוא נותן לו עוד זמן, עוד צ'אנס, עוד חודש, עוד שנה, עוד שנתיים, מתי זה ייגמר? והוא אוכל את עצמו בפנים. האם הוא ישתנה? האם הוא לא ישתנה? אני מחכה לשווא, אולי סתם מבזבזים כאן זמן. אז אני אומר תמיד לצד הזה שמתקשר ורוצה לשלוח את הצד השני לטיפול, שיכול להיות שבאמת הצד השני הוא מאוד בעייתי, אגב, אבל אני אומר לו, אתה לא יכול לחכות, או את לא יכולה לחכות בצד ולצפות שהוא ישתנה. אי אפשר ככה לתקוע את כל החיים ולחכות לזה. את צריכה לעשות עבודה עם עצמך, בכל מקרה, לא משנה אם יהיה גירושים או הנישואים ממשיכו, בכל מקרה, אם הגעת למצב הזה, יש כאן עבודה אישית שצריך לעשות. ולהתקדם ולקבל החלטות, ולא רק לצפות שלפעמים הוא קח שנים, וזה מאוד מאוד קשה, כאילו כל החיים נעצרים כזה, עד שאולי הוא ישתנה, כן, ניתן עוד צ'אנס ועוד צ'אנס, אז אנחנו תמיד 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 צריכים לעשות עבודה עם עצמנו, להשתנות, יכול להיות שמתוך השינוי אנחנו נחליט שאין לזה סיכוי, אני מקווה בעזרת השם שכל זוגיות בסוף תצליח, ואנשים ישתנו לטובה, ושתי הצדדים על וי, אבל אנחנו צריכים להשתנות, ואנחנו מאמינים שצד אחד יכול לשנות את המשוואה. צד אחד שהוא נחרץ, כן? שהוא יודע לקחת אחריות, יכול לשנות את המשוואה של היחסים סביבו. איך שהילדים מתייחסים אליו, איך שבן הזוג מתייחס אליו, איך שבעבודה מתייחסים אליו, צד אחד יכול לעשות פלאים. והראיה שיש אנשים שמתייחסים להם אחרת, מכאן שזה אפשרי, נכון? בעצם אני רוצה עכשיו קצת להפריד אותנו מהסיפור. אל תיקחו את זה אישי. כל אדם שהיה מתנהג בדיוק כפי שאנחנו מתנהגים, כנראה הוא היה מקבל בדיוק אותם תוצאות. אנחנו בעצם אומרים, אתה מקבל את התוצאות, אתה יוצר את אותם תוצאות. אתה תשתנה, תוצאות תשתנו. כאילו זה לא משהו אישי, זה לא שמישהו, שמשהו באישיות שלנו, בזהות שלנו כזה, זה משהו בהתנהגות שלנו. אז בעצם אנחנו אומרים שכל אדם עושה בדיוק את מה שהוא צריך לעשות, על מנת לקבל את מה שהוא מקבל. אני אחזור על זה שוב, כל אדם עושה בדיוק את מה שהוא צריך שצריך לעשות, על מנת לקבל את מה שהוא מקבל, גם יכול להיות שהוא מקבל דברים רעים, אבל כנראה הוא עושה בדיוק את מה שצריך לעשות בשביל לקבל את זה. ומה זאת אומרת? שנשנה את המידות, את ההתנהגות, אנחנו לא צריכים לשנות את עצמי, את האישיות שלנו, הזהות שלנו, היא נקייה, יש רק לבושים שהם כנראה צריכים תיקון, ואמרנו זה לא מילה גסה תיקון, זה התפתחות, אנחנו מגיעים התפתחות אישית, ובשביל זה באנו לעולם, וזה רק סימן איפה ההתפתחות האישית צריכה להיות, נתפתח, נשתנה, גם התוצאות ישתנו. אז אין מה לקחת את יותר מידע אישי. בשביל זה באנו לעולם, ולפעמים האיסורים להשתנות הם גדולים, לכן האנשים מעדיפים את האיסורים של להיות קורבן, אבל הבעיה שקורבן הוא לנצח, לא נגמר. לפחות כאן זה אולי כואב, השינוי של המידות, אבל אחרי תקופה משתנים ושוכחים שפעם התנהגנו אחרת, ומקבלים תוצאות אחרות. אבל להישאר במקום ולצפות שדברים השתנו, הם לא השתנו, וזה נמשך הרבה הרבה זמן, ואז נראה כבר מאוחר, אז לא כדאי. כדאי כן לקחת עצמנו בידיים, להיות חרוצים בעניין הזה, לקחת אחריות, ולהשתנות בסוף זה משתלם.
אז עד כאן לגבי לקיחת אחריות והחשיבות של זה. ונגיד, נחדד עוד נקודה. כשאנחנו מדברים על אחריות, מאוד חשוב להבדיל בין אחריות לאשמה. אנחנו לא אשמים מאחר, ומה שקרה לא קרה ברצון ולא במודע. כלומר, לא זימנו את זה לחיים שלנו. אם היו שואלים כל אחד מאיתנו, אני בטוח, אם נותנים לו את כל האפשרויות פתוחות, כולנו היינו רוצים שכולם יהיו חברים שלנו, שכולם יאהבו אותנו, היינו רוצים להתנהג לכל אדם בצורה נפלאה, זה ברור לי. לכן, מה שקרה לא קרה לא במודע ולא ברצון. יש בנו אולי איזושהי מידה כנראה לא מתוקנת, תפיסת עולם לא נכונה, שלא בחרנו בה, כן? אבל היא התגבשה עם החיים, והיא הביאה אותנו למצב הזה. אבל בגלל שלא בחרנו את זה לא ברצון ולא עשינו את זה במודע, אנחנו לא אשמים. אבל בגלל שרק אנחנו יכולים לשנות את עצמנו, בגלל זה אנחנו אחראים. אתם יודעים שבבית המשפט, שיש חברה, שמישהו שם עשה, לא יודע, בעיה מאוד גדולה, אז מאשימים את ראש החברה, כי אומרים, הוא מי שיכול גם לשלוט על החברה ולשנות דברים. מי אחראי? אז מי יכול לשנות אותנו? רק אנחנו. לכן יש לנו אחריות. אז צריך להפריד בין אחריות לאשמה, כי אשמה היא מביאה דכדוך, היא משאירה אותנו בעבר. אז עדיף בלי תחושת האשמה בחיים. אחריות מובילה אותנו לעתיד טוב יותר. כן, אם אני מרגיש אשם, אז אני כל הזמן נזכר בעבר ואני תקוע בעבר. אם אני מרגיש אחראי, אז אני מבין שיש לי כוח גם לשנות את עצמי ואת גורלי. דבר נפלא, אשמה זה דבר פסול. ומה שהיה היה, אנחנו יכולים גם להגיד, מה שהיה היה, השאלה מה יהיה מכאן ואילך. אין טעם לחזור כל פעם למה שהיה. מה יהיה כאן ואילך? אנחנו משתנים מכאן ואילך. ואת מה שהיה מקבלים בי תחושות קשות מדי, וכאן נגיד מאמר מוסגר, דברים של הבעל שם טוב, יש פתגם בגמרא שאומר, הרשעים מלאי חרטות. אז שואל הבעל שם טוב, אם הם מלאי חרטות, אז הם לא רשעים. שהרי יש הלכה שאדם שקידש אישה ואמר אמינת שאני צדיק, הוא צדיק כי אולי עירר תשובה בליבו. כן, אז על עירור תשובה, אם אדם מתחרט ומערר תשובה, הוא צדיק כבר. אז איך אפשר להגיד שהרשעים מלאי חרטות? מובן השאלה, כי אם מלאי חרטות הם צדיקים. אז אומר אבל שם טוב, שהחרטות באות מצד הרשעות שבנו. כלומר, שאדם שהוא כל הזמן מתחרט, זה לא יצר הטוב, זה יצר הרע. כן, כי בעצם אנחנו צריכים מתישהו להגיד, מה שהיה, היה גם זה בהשגחת הקדוש ברוך הוא, אנחנו משתנים מכאן ולאבא. כן, אז לקבל את מה שהיה בשלווה, ומכאן ולאבא לשאול את עצמנו, במה אנחנו יכולים וצריכים להשתנות על מנת לקבל יחס הרבה יותר טוב, חיים הרבה יותר טובים, זה המטרה שלנו להשתנות בחיים. אז בקשר לדברים האלו, אנחנו חוזרים למצגת ולזוג סימונטון, כן? והם אומרים, שימו לב, אם אתה סולח לעצמך, אתה יכול לסלוח לזולתך. אם אינך מסוגל לסלוח לזולתך, זה בדרך כלל נובע מכך שאינך כולל גם את עצמך בסליחה. זה דבר נפלא. זה אומר שאם אדם לא סולח לעצמו, הוא לא יסלח לאחר. מה הוא יגיד לעצמו בעצם? מה, אותו, אני אשחרר אותו, ואני אשאר ככה עם כל המסע? אבל אם אדם יודע לשחרר גם את עצמו, אז אין לו בעיה לשחרר גם אחרים. אז צריך לדעת גם לסלוח לעצמנו, ולהגיד מה שאמרנו עד עכשיו, מה שהיה היה ולא להתמלא, לא אשמה ולא חרטות על העבר. לשאול את עצמנו, מה אני צריך לשנות מכאן ולאבא. כן, לא להיכנס במה אני לא טוב בשביל להישאר ולהלקוט את עצמי, אלא לשאול את עצמי במה לא טוב על מנת שאני עכשיו, מעכשיו יהיה בזה טוב, לקבל חיים יותר טובים.
שימו לב לדברים האלו, והדברים האלו מצאתי מקור גם ברב קוק, שאומר דברים מאוד מאוד דומים. אומר הרב קוק, האדם צריך הוא תמיד למחול ולסלוח לעצמו ולעולם כולו. ובזה הוא ממשיך סליחה ואור חסד על ההוויה כולה. כלומר, כל אדם שיודע למחול ולסלוח, הוא משחרר איזשהו אנרגיה שלילית מעצמו ומהעולם, ושולח את החסד של העולם. כלומר, מה שאנחנו ממלאים את עצמנו, דיברנו על זה גם מפגש שעבר, אז זה גם נוגע לזולת. בצד הרוחני אנחנו יותר קשורים ממה שנראה בצד הפיזי. וממשיך הרב, ומשמח את המקום ומשמח את הבריות. כלומר, אדם שיודע למחול ולסלוח, מביא שמחה גם לבורא וגם לאנושות. ובתחילה, צריך למחול לעצמו. ואחר כך הוא ממשיך מחילה כללית על הכל, וכל הקרוב, קרוב קודם. על ענפיו, שורשיו מצד הנשמה, על משפחתיו, אוהביו, אומתו, דורו, עולמו, וכל העולמים. לא ניכנס כאן לכל הפרטים, אבל שימו לב, מה שחשוב לענייננו, זה שקודם כל אדם צריך למחול לעצמו. אדם שלא ימחל לעצמו, גם לא ימחל לאחרים. איך נמחל לעצמנו? אז חשוב לזכור את מה שאנחנו אומרים בתפילה, זכור כי עפר אנחנו. אנחנו חושבים למחול לעצמנו, כי אנחנו לא מושלמים, כן? עוד פעם, לא עשינו שום דבר, לא מרצון ולא ממודע. באנו לעולם לקבל תיקון, והמטרה שלנו זה כל מיני להיות, לעבור עוד שלב, אבל אנחנו גם זכור כי עפר אנחנו, בסופו של דבר אנחנו לא מושלמים, ואנחנו צריכים לדעת לקבל את זה, כן, לא תוריד את מידת הדין, שאנחנו יודעים שאנחנו רק בשר ודם, ולפעמים אנחנו נופלים, לפעמים המצב מלחיץ, המשאבים שלנו לא זמינים לנו, אנחנו עייפים, אנחנו לחוצים, כן, עוד פעם, אם היו שואלים אותנו, היינו רוצים להיות אנשים הכי נחמדים, תמיד שמחים, תמיד אוהבים, שכולם אוהבים אותנו ולעשות טוב לכולם. אבל באנו לעולם שהוא קצת יותר מורכב וקשה, על זה אנחנו מקבלים שכר גם, ואנחנו אפר, ולכן אנחנו צריכים לדעת למחול לעצמנו. ואם אנחנו מבינים שאנחנו אפר, אנחנו מבינים שגם השני, זה שאולי פגע בנו, גם הוא אפר, כלומר גם הוא לא מושלם, גם הוא אולי היה רוצה שכולם יאהבו אותו ולהתנהג הכי טוב ולהשאיר שם טוב בעולם, אבל גם הוא באיזשהו מקום שבוי של זיכרונות, של אירועים מהעבר, של חוסר משאבים, של חוסר ידע. אז אנחנו צריכים לדעת למחול, לשחרר. קודם כל למחול לעצמנו, לפתוח דף חדש, על מנת שלנו חיים טובים יותר, ואז נדע גם לשחרר את האחרים. ואני רואה שכתב זה כאן כמה שאלות, אז אני שנייה אתייחס אליהם. נמשיך. מה בנוגע ליחסי הורים ילד, אם הילד המאוד בוגר שלי לא מוכן לקחת אחריות, ללמוד, לעבוד במשך השנים, איך תתבטא לקחת האחריות שלי לדעתך? אז הוא צריך לקחת האחריות על החיים שלו. לפעמים האחריות שלנו, אולי הילד מרגיש שההורים אחראים עליו, אז צריך איכשהו להעביר לו את המסר, גם עם ילדים שהם עומדים מצד עצמם. אז אם אני אספר לכם סיפור על הילד שלי הקטן, שאני גם מאוד קשור אליו, גם נולדנו ממש כמעט באותו יום, נולד יום אחרי, הוא גם דומה לי בהרבה מובנים, הוא סיפר לי שבגן יש ילד שמרביץ לו. עכשיו, אני לא בטוח כמה זה כצעקתה, כן? אתם יודעים, מהטון, מהסגנון שהוא מספר את זה. לא בטוח כמה זה כצעקתה. אבל, כשהוא סיפר את זה כבר פעמיים, החלטתי לא יותר מדי לרחם עליו להפוך אותו למסכן. שאלתי אותו מה נעשה. כאילו, העברתי לו את האחריות, שהוא ימצא את הפתרון. הוא ממש, הוא מצא פתרון, אתה הולכת לגן לזה, אבל כאילו, העברתי לו את האחריות כי זה החיים שלו, והוא צריך לדעת איך להסתדר. כן? לפעמים שאנחנו מגוננים יותר מדי ילדים, הם מתנבנים. וצריך לדעת לשחרר ולסמוך עליהם שהם יסתדרו, וזה מספיק לפעמים שהם ירימו את עצמם. אם אני מבין את השאלה נכון. עוד שאלה, אם אלו החיים שלו והחיות שלו, ואני מנועם להתערב כי הוא לא מוכן לסבול התערבות, איך נתניע תהליך שינוי? עוד פעם, זה שאת מנסה להתניע תהליך שינוי, זה עוד פעם רואה שאת לוקחת את האחריות עליו. יש לנו בקורס NLP טכניקה שנקראת שחרור מתלות. שם אנחנו לומדים שאם מישהו אחר תלוי בנו,
אנחנו גם איכשהו גורמים לזה להיות. לכן אנחנו עושים את השחרור מיתות גם על אדם שאנשים אחרים תלויים בו. כן? כי הוא איכשהו מאפשר את זה. צריך לסמוך עליו, להפסיק לרדוף אחריו, לעבוד על עצמנו, איך אנחנו יכולים להיות הורים שנותנים לו ביטחון, ואם אנחנו נותנים לו כסף, לא לתת לו כסף לאוכל, לתת לו כסף למשהו שהוא ישיג איתו אוכל. כן, עכשיו אומרים, לא לתת את הדג, לתת את החכה. בסדר? אבל זה מתחיל קודם בלב פנימה, ואני חושב שאם אנחנו נברר לעצמנו את עניין האחריות, איפשהו זה אנחנו נבין שלכל אדם יש אחריות בעולם, וזה קצת משחרר אותנו גם מלקחת בעלות לאנשים אחרים. ככה אני הרגשתי וחוויתי את זה. כשאני הבנתי כמה משמעותי האחריות שלי על חיי, ושאף אחד לא יכול לקחת אחריות, הבנתי גם שכל אדם אחר הוא ככה. כן? ולכן אני פחות, פחות מרגיש איזשהו מחויבות לגונן עליו, אלא יותר להעיר את עיניו, כי בסופו של דבר צריך לקחת אחריות על החיים שלו. או אנחנו יכולים לעזור, אבל הוא צריך לבקש גם את העזרה. אנחנו יכולים לסייע, אז יש מאמר גם בספר, שההבדל בין עוזר למושיע. אז אמרנו, אנחנו בני אדם, עוזר ולא מושיע. הקדוש ברוך הוא יכול להושיע, אנחנו יכולים רק לעזור. מושיע זה שאדם אחר לא עושה כלום ואני עושה הכל, כל האחריות עליי. עוזר זה שהאחריות היא עליו. אני רק יכול לתת כתף אם צריך, כן? שהוא יבקש עזרה. אז זה צריך לפעמים לשחרר את האחריות, כי כל עוד אדם אחד מרגיש שמישהו אחר אחראי עליו, הוא משחרר. דוגמה, אני אביא דוגמה פשוטה. הילד שלי, אם הוא יודע שהאחריות שלי זה להעיר אותו בבוקר, הוא אף פעם לא יתעור בבוקר לבד, אם אלה מכן אני אעיר אותו. יש כאן, אני לא יודע אם... שנייה, אני אשתיק ברמקול, רבקה, אני לא יודע, אני מנסה לדבר, בכל מקרה זה היה קטוע. בכל מקרה, אז אני אומר, הילד שלי, שהוא בקומה השלישית, בגיל 15 אני לא מעיר אותו אף פעם. לא משנה מה, אני לא מעיר אותו. כי אם אני אתחיל להעיר אותו, אני צריך תמיד להעיר אותו, כי הוא ישחרר אחריות. ואז הוא מבין שהאחריות היא עליו, מישהו יסתבך עם המורה שלו והמורה שלו ייקס עליו, זה ככה השנה שעברה, ברוך השם השנה, הוא קם פיקס, כן, לא צריך להעיר אותו, הוא קם אפילו לפני, אני אפילו לא יודע שהוא קם ויצא מהבית, כי הוא קם כל כך מוקדם, והוא קם. אז צריך לדעת שכח אחריות. אז אני חוזר אלינו למצגת. אז אחרי שהבנו את כל זה, באמת אנחנו רוצים לתת עם טכניקה גם מעשית, אני מציע לקחת את הטכניקה שלמדנו גם בפעם שעברה, ולהגיד ככה, שנגיד יש בעניין יחסים בין אישיים, להגיד, אני אוהב אותך, אפשר לכוון את זה לבורא עולם, אם אתה רוצים לכוון את הצד השני זה בסדר, אבל אני מבין שיש יחסים שזה יהיה מאוד קשה לכוון את זה לצד השני, ולא צריך לעשות את זה אם זה קשה, אז אפשר להגיד, אני אוהב אותך בורא עולם, אני מצטער על מה שבי, שזימן את הסיטואציה הזאת לחיי, אני מבקש סליחה, כשאני מבקש סליחה אני בעצם רוצה למחוק, את הזיכרונות מהעבר שלי שמתנגנים בי ומביאים אותי למצב הזה, ואני מבקש להתנקות מזה, תודה. אז עוד פעם, אני אוהב אותך בורא עולם, ואני מבין שכל מה שמגיע לחיי וכל סיטואציה היא לטובה. אני מצטער על מה שבי, שגלגל את הסיפור הזה שהוא הגיע לחיי, כי בסופו של דבר, אפילו אם האדם אחר הוא יותר אשם ממני, אם זה הגיע לחיי, כנראה שיש בי משהו לתקן, וזה ראייה מאוד מאוד אמונית. אנחנו גם מאמינים שאתם יודעים, יש גלגולים והכל, ואם משהו קורה לך, כנראה זה בא לתקן משהו בנו. אז אני מצטער. אני מבקש סליחה, כלומר, אני רוצה לנקות את זה ממני, אני רוצה להשתנות לטובה. כאילו, חוזר בתשובה על זה, ותודה. תודה על האפשרות להשתנות, תודה על כל מה שיש לי בחיים. אם נחזור על משפט הזה, אנחנו ננקה. הרי דיברנו פעם שעברה, ומי שלא היה יכול לראות ביוטיוב את הסרטון, אני לא אחזור על כל מה שדיברנו, יש כאן גם עניין רוחני מאוד חשוב, אבל יש כאן גם עניין פסיכולוגי, שאנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם לוקחים אחריות, אנחנו מבינים שיש משהו בנו, אפילו אם הוא ממש קטן, אבל שאנחנו צריכים לקוד אותו מעצמנו, להשתנות לטובה, ושאם נשתנה, זה ישתנה, כשאנחנו לוקחים את האחריות על עצמנו, האחריות משחררת. שימו לב, הקורבנות קובלת, אשמה גם קובלת אותנו לעבר, אבל האחריות היא משחררת, היא משחררת אותנו מהציפייה לאחר, היא משחררת אותנו אחר כך מהכעס, מהשנאה, כי השתחררנו ממנו, היא פשוט משחררת, מי שלוקח אחריות הוא מרגיש משוחרר הרבה יותר, הוא מרגיש חופשי, והמשפט הזה הוא מפנים לאדם כמה הוא משוחרר, כמה זה בידיים שלו, הוא לא צריך לצפות לאחרים, ובהקשר לכך אומר הרב קוק, וזה ממש קשור גם ככה
ימינו ימים של תשובה, אנחנו כולם לומדים את זה לפני יום הכיפורים, של גם לאפשר לעצמנו לשחרר את הרגשות האלו. אז אומר הרב, מיסודות של התשובה במחשבתו של האדם, הוא הכרת האחריות של האדם על מעשיו, שבא מתוך אמונת הבחירה החופשית של האדם, וזהו גם כן תוכן הוידוי המחובר עם מצוות התשובה, שמודה האדם שאין שום עניין אחר שיש להאשימו על החטא ותוצאותיו, כי אם אותו בעצמו. כאן הרב קוק מדבר קצת על חטא, כמובן זה לא בדיוק על מה שאנחנו מדברים, אנחנו אבל ניקח מכאן את מה שאנחנו צריכים ורוצים לקחת, אבל בכל מקרה אומר הרב שאדם עושה וידוי, הוא לא אומר, עושה וידוי, ההורים שלי ככה, והחברים וזה וזה, נכון? הוא אומר, אני חטאתי ותעביתי פשעתי, כלומר, הוא לוקח אחריות על חייו, על מה שהוא עשה במקרה הזה. אבל אומר הרב, ובזה הוא מברר לעצמו את חופש רצונו, ועוצם יכולתו על סדרי חייו ומעשיו. ומתוך כך הוא מפנה לפניו את הדרך לשוב אל השם, שאדם מבין שהוא אחראי על מה שקרה לו, שהוא באמת לוקח את האחריות, הוא מבין שכמו שהוא גרם לזה לקרות, הוא יכול לגרום לדברים אחרים לקרות. זה בעצם החופש שיש בה אחריות, אני יכול להשתנות. בעצם אני עשיתי דברים שהביאו לזה, אני יכול לעשות גם דברים אחרים שיביאו לתוצאות אחרות. ועל ידי כך לחדש את חייו בסדר הטוב, אשר יכיר שהוא מוצלח בעדו, כאשר ישאר ממקור הדת. האחריות, בעצם במילים פשוטות, מה שהתחלנו, האחריות משחררת. משחררת לאדם להבין שהוא הביא את זה לחייו, והוא יכול לשנות את חייו ולהביא דברים אחרים לחייו, דברים טובים. אנחנו כאן מחייבים את קום האחריות ואומרים גם לא רק מה שאנחנו עשינו, מה שפוגש אותנו בחיים, לא סתם זה פגש אותנו, כן? אם היינו שם וזה פגש אותנו, גם על זה אנחנו יכולים לקחת את החיים בצורה אמונית ועמוקה, ולהגיד, אם זה פוגש אותנו, כנראה שיש, אנחנו צריכים פשוט לנקות מעצמנו משהו שזה לא יפריע לנו, כן? שזה לא יהיה טריגר לרגשות קשים. אז עוד תובנה מאוד מאוד חשובה בעניין הזה, זה לגבי האושר. כל עוד אנחנו חושבים שהאושר או ההתפתחות שלנו או ההישגים שלנו בחיים, תלויים באדם אחר שהוא יהיה מרוצה מאיתנו, שהוא יבקש סליחה או כל דבר אחר, אז עוד יותר אנחנו שונאים אותו וכועסים ומרגישים מתוסכלים. ובשביל לשחרר אנשים מהכעס, מהטינה והאשמה שיש לנו עליהם, אנחנו חייבים קודם לשחרר את עצמנו. אז אמרנו מקודם לסלוח לעצמנו, עוד דבר שמתקשר לכך, זה לדעת שהאושר שלנו לא תלוי בשום אדם אחר, הוא תלוי רק בנו בכל רגע נתון. ואז בקשר לכך אומר הרב קוק, באורות הקודש, המחשבה, שהאושר תלוי במשהו מחוץ ליכולתו של האדם, במשהו חוץ להווייתו וחוץ לרצונו, מחשבת פיגולי, רשעות ושכלות היא מרופדת, והיא מעוררת את כל התכונות השפלות וכל המידות הרעות שהיא ביסוד הרשעה, שכחת השם וטובו צריך להיות, אורו ואישו, חוכמתו, חסדו וגבורתו. על כן ישרי לב שמחים תמיד. שמחו בהשם וגילו צדיקים וענו כל ישרי לב. כלומר, שאני תולה את האושר שלי בבן שלי שהוא יתנהג ככה, או במישהו אחר שיגיד לי שאני בסוף הדבר בסדר, הוא יבקש סליחה, אז אני עוד יותר כועס עליהם ואני עוד יותר מתוסכל, והמצב הזה רק מחמיר את היחסים ומחמיר גם, אם זה הילד שלי, אני מחמיר את המצב שלו. אנחנו צריכים להיות משוחררים מזה. מה ששלו, שלו. והילד שלנו, נכון שהוא הילד שלנו, אבל הוא לא רכוש פרטי. אתם יודעים שהילד שלכם יכול להיות שהוא נשמה יותר מפותחת מאיתנו, יכול להיות הרבה דברים, יכול להיות שבגלגולים אחרים, הוא היה הורה שלנו, מורה שלנו, הכל יכול להיות. אנחנו חייבים להבין שהאחריות שלנו היא רק כלפי עצמנו. מה אנחנו חייבים ומרגישים? אסור לנו לתלות את האושר שלנו, או את ההתפתחות שלנו, במישהו אחר. זה גורם צרות, קודם כל בתוכנו פנימה, אחר כך ליחסים, וגם עם הילד שלנו זה גורם לו, כי הוא מושפע מאיתנו. אדם חייב לדעת שהוא תמיד יכול להיות מאושר והוא לא תלוי באחרים. ואז הוא גם משפר אותם. אני מציע לפעמים לעשות הצהרה. להגיד, אני משחרר אותך ואותי מהציפיות שהיו לי כלפיך. כן? לשחרר את הציפייה הזאת מהאדם. ציפייה שאם הוא לא יהיה ככה, אוב אבוי. אנחנו צריכים להיות הרבה הרבה יותר משוחררים, אנחנו יכולים לתקן רק את עצמנו, ואנחנו תמיד יכולים לנקות אצלנו את הרגשות הקשים, וכל אדם יש את השיעור שלו, ואנחנו יכולים לעזור לכל אדם, אבל הוא חייב להבין שהוא אחראי על עצמו. אז זה לגבי האושר, אז אם מישהו, אתם תשימו לב שאם אתם תתפתחו, תתקדמו בחיים,
פחות יהיה לכם מקום של שנאה לאחרים. אבל אם תהיו תקועים במקום, ויהיה לכם גם מחשבה שאתם תקועים בגלל מישהו אחר, אז השנאה כאן תהיה גדולה והאשמה גדולה. צריך להשתחרר, לפרוח, וזה לא תלוי באף אדם אחר בעולם. תמיד אנחנו יכולים להתפתח, להיות אנשים טובים יותר ושמחים יותר. לכן אומר כאן הרב, על כן ישרי לב שמחים תמיד. כן, שימו לב למשפט הזה. אז זה חלק גם מהאמונה שלנו בקדוש ברוך הוא. אז אם אנחנו רוצים ככה לעטוף את הדברים, לסכם אותם, אז נגיד ככה, בשביל שאנחנו נוכל למחול, וזה ככה משחק מילים על שורש מחל, אם אנחנו רוצים למחול, דבר ראשון, אנחנו צריכים לחמול. כן? ולחמול על מי? קודם אמרנו לחמול על עצמנו, לדעת לסלוח לעצמנו, כי אפר אנחנו, ולדעת לסלוח לאחר, להבין שגם הוא בסופו של דבר לא מושלם. אם הוא היה יכול להיות מושלם, הוא היה רוצה לעשות את הכי טוב שאנחנו אוהב אותו כנראה. אבל הוא לא מושלם, אנחנו לא מושלמים, לא לקחת את זה יותר מדי אישי, כלומר, האדם, קצת לפתח חמלה כלפי בני אדם, שהם בני אדם, כן? והם לא, גם לא מרוצים מעצמם בסופו של דבר, באיזשהו אופן. אז בשביל למחול צריך קודם לחמול. וצריך גם לקחת אחריות כמו לוחם. נכון, לוחם לא מצפה שמישהו אחר, שהאויב פשוט יחנה, הוא עושה את כל מה שמוטל עליו. אמרנו, אם אנחנו ניקח אחריות ולא נצפה לאחרים, אחריות משחררת. אנחנו מבינים שאנחנו יכולים לשנות את עצמנו ולשנות גם את גורלנו. אנחנו נשתנה, היחס אלינו ישתנה. ואם לא נעשה כך, נתמלא ברגשות קשים ועלולה להיווצר מחלה, גם האותיות מחלה, זה אותן אותיות, בהיפוך אותיות, אז אנחנו הכל מתרכז לנו סביב המילה למחול, כפי שאתם רואים. וזה בעצם סיכום גם, מביא לנו סיכום של הדברים. שאני אומר, זה לא פשוט, צריך לתרגל את זה. ולכן הבאתי לכם את הטכניקה של המשפטים, אני אוהב אותך, אני מצטער, סלח לי, תודה, שזה ממש גורם לאדם, קודם כל, בצורה הכי פשוטה, בלי להוסיף שום דבר למשפטים האלו, להגיד אותם כהווייתם, זה גורם לאדם להבין שיש בי משהו שצריך להשתנות, ולקחת אחריות. זה משחרר מצד האחריות. יותר לעומק, כי יכול להיות שאם אנחנו נגיד את המשפטים האלו ונחשוב עליהם, אנחנו נגלה על מה אנחנו מצטערים בדיוק. כלומר, מה התכונה שבנו שמביאה את היחסים האלו לחיינו. כן? ואז נדע בדיוק על מה להצטער ומה לנקות. גם בלי לעשות את זה בסדר, אגב, תעשו את זה בכל מקרה, אבל כמו שנעשה גם נדע מה לנקות, וזה מה שנגיד עושים בתהליך אישי, תהליך טיפולים, נסים לבדוק מה הדבר הזה, תפיסת עולם או האמונה המקבילה או העמידה או ההתנהגות שצריך לשנות, ואם אדם ישנה אותה, דברים בחיים שלא ישתנו, ואנחנו מבינים שאנחנו צריכים להשתנות, דברים ישתנו, ואנחנו בעצם אקטיביים כלפי עצמנו, די פסיביים כלפי אחרים. אנחנו יכולים לדרוש מהם, לבקש, אבל בהלך נפש, אנחנו קודם כל דורשים לעצמנו, בראש ובראשונה. ואז אנחנו יכולים באמת לחמול, ולהיות אנשים יותר, הרבה הרבה יותר חומלים, ויש משפט יפה של עדיין למה שאומר, אם ברצונך שאחרים יהיו מאושרים, נהג בחמלה. אם ברצונך שאתה תהיה מאושר, נהג בחמלה. ראינו שבשביל חמלה, צריך לחמול, וצריך גם לקחת אחריות כמו לוחם. בואו נראה, שאלות עד כאן, רוצים לחדד עניינים, דברים, זו ההזדמנות. טוב, אגב, אני רוצה לשתף במשהו קטן. אתם לא יכולים לראות אותי כי אין לי מצלמה. והיה לי גם משהו ש... אולי משהו כזה שלא הייתי יודע, נגיד את זה ככה, להגיד לא. וכששחררתי את זה אצלי, להשתחרר את זה, בעצם אנשים אחרים לא העמידו אותי במצב שאני צריך להגיד לא. זה היה מביא אותי לידי גם כעס הרבה, כי כמה אתה יכול עוד ועוד ועוד להמיס, ואתה לא יודע להגיד לא. אבל בעצם ששחררתי את זה ממני, לדעת להגיד לא, ראיתי שמשהו בי נרגע גם, שהייתי יכול גם להגיד לא רגוע יותר, ולא כולי נלחץ או משהו כזה.
אבל מה שהכי יפה פה, שזה שחרר כאילו כביכול אצל אנשים אחרים, אני חושב גם ככה זה בכל דבר, לא רק בזה. יפה. ואני אגיד משהו על זה, לא אחת יוצא שאנחנו עובדים עם מישהו על משהו כזה, יחסים בין אישיים, ואז דברים משתנים באורך פלא, כן? בלי להתאמץ. מי שכאן היה בקורס גם ראה ושמע על מקרים בקורס, אבל אני אספר לכם סיפור על מישהו שזלזלו בו כל הזמן. הוא חזר בתשובה והמעסיק שלו זלזל בו וקצת היה בניגוד להלכה, הוא אומר לו לעשות שליחויות שהן לא כל כך מוסריות, להגיש נגיד 3 פעמים כתבי בדין, להגיע 3 פעמים לדעת, אם לא צריכים, הוא אמר לו תשים, פעם אחת תכתוב שהיית 3 פעמים. כל מיני דברים כאלו, והבחור כאילו לא התאים לו מוסרית, גם במיוחד שהוא חזר בתשובה, שתבינו שהמעסיק גם היה יותר קטן ממנו בגיל, כן, הוא היה בן 30 ומשהו, יותר קטן ממנו, ומסתבר שהעניין הזה לא היה רק מול המעסיק. אז עוד פעם אמרתי שעניין אחד חוזר על עצמו, זה היה גם לפני כן עם מעסיק אחר, וגם זה היה בצבא עם הסמל, וזה היה בתיכון עם הילדים שנתנו לו איזשהו שם, שהוא לא מחמיא כל כך, ונדבק אליו מהר, ומה שהוא היה צריך הוא בעצם להעריך את עצמו, זה השיעור שלו במקרה הזה, כן? ושהוא העריך את עצמו באורח פלא, יומיים או 3 אחרי, מספר, זה היה נגיד יום 50, זוכר משהו כזה, טיפול יום ראשון, פתאום המעסיק שלו זוכר שיש לו תפילת מנחה, הוא צריך לצאת את הקורס, והוא אומר לו מראש, בוא נכין את זה. כלומר, יש משהו שאדם משתנה באמת אבל בצורה עמוקה, שבלי להתאמץ, זה גם משנה את היחסים מסביב, את היחס אליו. לא סתם מתייחסים לאדם אחד בצורה יותר מכבד, ואדם אחר לא, נכון? לא צריכים להגיד הרבה מילים בשביל זה. אז כל סיפור שקורה לנו, כנראה יש בו שיעור שמזמין אותנו לחשוב למסלול מחדש, כן, בשביל להגיע למקום טוב יותר. לא לקחת את זה כמסכנות, או אני לא משהו ואני סתם גרוע או משהו, לא, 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 לא מכיוון הזה לקחת, לקחת את זה מכיוון שזה מתנה להתפתחות, כן, לשינוי. תודה יצחק על השיתוף. שאלות נוספות? מצוין. אז אני חלט. אם יש עוד כמה דקות, רציתי רק לומר שנקודת החמלה הפנימית שדיברת עליה, היא דבר גם כן שדורש מהאדם אימון בפני עצמו. יש לנו באמת כמה דרכים בקורס שבהחלט בהחלט נותנים לזה מענה טוב, אבל המשפטים, וזה דבר ראשון, זו רפואה בפני עצמה. דבר שני, רציתי לומר שהמשפטים האלה, אם אנחנו באים ואומרים אותם מדי יום, זה כמו איזשהו טפטוף כזה, כמו הטיפות על האבן של רבי עקיבא, שככה כל פעם זה נותן את התזכורת הזאת, שאם עדיין יש איזשהו סדק קטן, שנותן כך את הנשימה העמוקה שזה יכול לתת, ואני ממש רואה בזה כרפואה משלימה. עד שגם לקראת שמה גם לפעמים אומרים את הביטוי, שזה עומד על אותו עניין, רק שאמרתי שאנחנו רואים את זה כטקסט כזה, בלי להתכוון. אז... יש לי שאלה. כן. שאני עושה, לפעמים שאני עושה את הקריאת שמע ואת כל הוידוי, יש לי חלומות רעים בלילה, ולפעמים כשאני לא עושה קריאת שמע, אין לי חלומות רעים. אני לא יודע אם זה אותם, הקריאת שמע או הוידוי, אז הקריאת שמע לא צריך לתת חלומות רעים. אני לא יודע אם את הפך לך לאורגן שלילי, אבל דבר ראשון, את הוידוי לא חייבים, כן? לא חייב לעשות וידוי. את יכולה לעשות את זה כמה שאמרנו כאן, גם להסתפק בזה. אני אוהבת אותך, בורא עולם, זה הקריאת שמע, ואהבת את השם אלוהיך, אגב. כן, זה העומק של זה, אבל אנחנו לפעמים עושים את זה כטקסט ולא מתחברים לעומק. אני מצטערת על מה שהיה בי היום שצריך לנקות, אני מבקש את סליחה בעצם להיות נקייה מזה, תודה. זה ניקיון, זה פשוט ניקיון פנימי, כל יום אנחנו צריכים לנקות, כן? יש דברים שאנחנו צריכים לנקות עמוק, כן? אז יש לנו את ראש השנה, יום כיפור, יש דברים עמוקים, ויש דברים שכל יום יש לנו זיכרונות שמצטברים שאנחנו צריכים לנקות. אנחנו דיברנו על זה במפגש שעבר, אני לא אאריך בזה כאן, אולי מתישהו נעשה עוד מפגש על זה. אבל תמיד צריך לנקות,
ואנחנו גם מבררים שם, התחלנו את העניין של האחריות, גם דיברנו מפגש שעבר גם כאן, לקחת אחריות ולהגיד אם אני אשנה את עצמי, דברים ישתנו לטובה בחיי. ואני יכול רק לשנות את עצמי, כן? אז לא לצפות שאחרים ישתנו, לא לצפות בזה באושר שלי, או את ההתקדמות שלי, או את ההתפתחות שלי, זה לא תלוי בהם. אתם יכולים לפרוח, להשתחרר, שחררו אותם מזה, שחררו את עצמכם מזה, כן? כשאתם קושרים את עצמכם למישהו, אתם עוד יותר עצבניים עליו. כן, למה אתה לא מתקדם? תקראו את החוט הזאת, הזה, תתקדמו. תשתחררו, קחו את החוט רק על עצמכם, תנקו את עצמכם, תחמלו על עצמכם, שאנחנו אפר, תחמלו עליו, גם הוא אפר, כן? ושום סיבה לא יכולה להיות סיבה מספיק טובה, שנהיה בעצבות, כן? יש הרבה על מה לשמוח והרבה על מה להכיר תודה. אז קחו את הדברים לתשומת לבכם, אני בעזרת השם גם אשלח לכם סיכום, אני אכתוב אולי יום שישי מאמר, כתבתי לקרוב אליך, שקשרו לדברים שלנו, זה כך קיצור של הדברים, אנחנו נעלה את זה גם בעזרת השם ליוטיוב, מי שירצה יכול לראות את זה שוב. אז תודה שהייתם כאן, ולמטפלים בינינו, קחו את זה לתשומת לבכם מאוד חזק בעבודה, עם אנשים שבאים על עניין של יחסים בין אישיים. כן? כלומר, לא להיסחף, למקום הקורבני, למקום המסכן, למקום שהשני הוא הבעיה. ועכשיו שימו לב גם כחברות וחברים, שחבר בא ושוטח בפנינו טענותיו, וכמה רע לו ומציקים לו, לפעמים אנחנו, לפעמים גם זה צריך לעשות את זה בסדר, לענען לו, אבל האמת היא שזה לא מה שיוציא אותו כן, מהמצוקה, זה שנענען לו ונסכים איתו, כי בעצם אנחנו מסכימים לתחושת הקורבנות שלו. בסדר, אבל יכול להיות שאנחנו חברים, זה מה שהוא מצפה מאיתנו ואין מה לעשות. אבל מצד האמת, זה לא מה שיושיע אותו. מה שיושיע אותו זה להבין שהוא אחראי, הוא יכול להשתנות, ושיפסיק לצפות לאחרים. שירים את עצמו, יפרוס כנפיים, יהיה מרוצה מעצמו, כן? ינקה מעצמו את מה שצריך על מנת להתפתח, ולא לקשור את עצמו להתנהגויות, רצונות של אחרים. כל זה תשומת לבכם. תודה רבה, נהניתי מאוד. תודה רבה, היה ממש מדהים. תודה רבה. תודה גדולה, גדולה. תודה רבה, הרבה. גמר חתימה טובה. תודה רבה. גמר חתימה טובה, אני מאחל לכם יום כיפור הזה, שתמחלו גם לעצמכם, גם לאחרים, תתנקו מכל הרגשות האלו, ושתחל שנה וברכותיה. אמן. אמן. תודה רבה, שנה טובה. שנה טובה.